כן, אנחנו נמצאים עכשיו בח'אן יונס עם גדוד 603 וחטיבה 7 שפועלים כאן במרחב, ואנחנו נמצאים עכשיו בתוך מחסן שאומר להיות מחסן שמשמש לסיוע הומניטרי לאוכלוסייה האזרחית, ובאמת אנחנו רואים כאן גם לא מעט שקים של קמח, של אוכל שנשלח, אבל בתוך המחסן הזה נמצא גם אמצעי לחימה. אפשר לראות מאחורינו שלט שעליו הכיתוב ארגון הבריאות העולמי, וכבר אנחנו נשמע כאן מהכוחות מה אתם מוצאים כאן בפעילות הבוקר. סגור, אז אנחנו הגענו פה למרחב לאחר שזיהינו פה פיר. אנחנו נמצאים פה מצפון לח'אן יונס, ממערב לשכונה הקטרית. לאחר סריקות פה במרחב החממות, זיהינו מבנה, נכנסנו, סרקנו בתוכו הרבה אוכל, הרבה קמח. אפשר לראות שזה מהסיוע ההומניטרי, ארגון הבריאות העולמי. יש פה הרבה קמח, שמנים ועוד אמצעים שבהם נכנסו פנימה פה עם הסיוע ההומניטרי. באחת הפינות זיהינו שמסתתר איזה תיק ואיזשהו משהו מבצבץ. זיהינו שם כמה וסטים ומספר של 21 רימונים, הרבה מחסניות. בעצם אפשר לראות שהשתמשו במחסן הזה, שזה מחסן של אוכל, שהגיע עם הסיוע ההומניטרי כמחסן של לחימה. בעצם שילבו ביניהם, זה משהו שלא מפתיע אותו, אנחנו רואים את זה פה הרבה. אפשר לראות פה את האמצעים שמצאנו. יש פה הרבה רימונים, הרבה וסטים. בתוך כל וסט כמובן היו הרימונים, מחסניות. יש פה ציוד רפואי של ארגון הבריאות העולמי. אפשר לראות את השלט פה על הרצפה של ארגון הבריאות העולמי. פה בצד אפשר לראות את כל שקיות הקמח, את השמנים. יש פה, לא חסר פה אוכל. תודה רבה, ובעצם אנחנו מבינים שגם 5 חודשים אחרי עדיין הכוחות שפועלים בשטח כאן במרחב ח'אן יונס ממשיכים למצוא כל הזמן גם אמצעי לחימה שמסתתרים, וגם בחסות המחסן הזה למשל שאמור לשמש לצורך סיוע הומניטרי. אנחנו רואים גם את השלט הרשמי של ארגון הבריאות העולמי, ולמעשה בפועל יש כאן גם אמצעי לחימה.